שלום לכולם, בהרצאה זו אנחנו הולכים לדבר על דאטה סטורט הארדביט, שזאת אופציה לבדוק חיים בין ה-AES-Xים, לא דרך כרטיס רשת רגיל, זה שנמצא ברמת ה-host vm Kernel adapters, תראו כאן בכרטיסי הרשת האלו של הניהול, ה-v הזה של המנג'מנט, שדרכו אני מתחבר לתוך ה-AES-X, נניח הראשון שלי, דרכו ה-AES-X בודק האם ה-AES-X השני חי או מת. זאת אומרת פינגים בין ה-ASXים בתוך הקלאסטר רצים דרך המנג'מנט הזה. ככה הם יודעים לזהות האם הנוד השני בקלאסטר עדיין חי או לא. אבל אם כרטיס רשת הזה שדרכו אני מנהל את ה-ASX נופל, מתנתק לו הכבל, יכול לגרום למצב שה-ASX יחשוב שהחבר בקלאסטר שלו מת למרות שהוא עדיין חי ורק הכבל יתנתק לו. אז יש לנו בדיקה אחרת, לא דרך כרטיס רשת הרגיל, אלא במקרה חירום דרך דאטה בייס. זאת אומרת, אנחנו מנהלים תקשורת בינינו, במקום דרך כרטיס רשת הרגיל שנפל או סוויץ' שנפל, אנחנו מנהלים את התקשורת דרך קבצים בסטורג' המשותף. הרי יש לנו פה דאטה סטורים שמשותפים לכולנו. אז במקרה של נפילת תקשורת דרך כרטיס רשת, אנחנו נשתמש בדאטה סטור. ואם ניכנס פנימה אנחנו נוכל לראות אפילו את הקבצים האלו פה בפיילס ששייכים ל-VSphere High Availability, VSphere HA. אנחנו לא נוגעים בקבצים האלו, הקבצים האלו נועדו למקרה ואין תקשורת דרך כרטיס רשת הרגיל של המנג'מנט. המטרה לוודא מי מה a באמת מת ומי חי, את מי צריך להחליף. שלא יווצר מצב שמתנתק לאיזה כבל רשת של מנג'מנט או ריסטארט לאיזה סוויץ', ואנחנו לא רוצים שאי-סיקסים יחשבו שמישהו מת בגלל שעשו לו ריסטארט לסוויץ', והתקשורת במקרה חירום עוברת דרך סטורג' משותף. עכשיו השאלה דרך איזה סטורג' זה יעבור, מי מנהל את זה, אז נחזור לקלאסטר שלנו, לקונפיגר שלו, נבחר כאן האביליביליטי, ניכנס לאדיט של הגדרות ונגיע ל... הרדביט דאטה סטור ויש לנו שלוש אופציות. האופציה הראשונה אומרת לו לנהל הכל אוטומט, אני לא נוגע בכלום. אם אני בוחר אותה, e עושה מה שבא לו לבד. האופציה השנייה אומרת, שים את הקבצים המשותפים של ה...